הכירו את שון, בן 27, המתגורר בתל אביב. שון הוא קבאי בחיל האוויר. שון התגייס לתפקיד בגיל 18 ועבר קורס בבסיס עובדה. הוא התמקצע בכיבוי שריפות ובכיבוי בסביבה חיל אווירית בפרט. כל זה לקח לו חודש בלבד, שחולק לשבוע אימון, שבועיים למידה ושבוע תרגול בשטח. השירות של שון מחולק למשמרות של שבוע. בתחנה של שון משתמשים בכ-13,000 ליטרים של מים בתרגיל, ובכבאית שלו יש כ-6,500 ליטרים, שזה פי 2 מכבאית רגילה. אורך הזרנוק של הכבאית הוא כ-15 מטרים, ומתוכו יוצאים 475 ליטרים של מים בדקה בממוצע. שון הוזנק מעל 200 פעמים, ויצא לו לכבות 50 שריפות, אשר למעלה מחצי מהם היו בפעילות בעוטף עזה, ונגרמו על ידי עפיפונים ובלוני תבערה.